שלום, היום במדע בבית, כוס שמתרוקנת באופן אוטומטי מעצמה. שלום, היום נמצא איתי העוזר מאור. שלום מאור. שלום. ומאור, תראה, אני פירקתי מהבית שלי את המתקן של המכונת כביסה, שזה המתקן שבו ממלאים, מה שמעניין אותם זה המתקן שבו ממלאים את המרכך כביסה. מה שקורה זה שאתה ממלא מרכך כביסה כאן באמצע, וזה לא נשפך. כולם מכירים את זה וסוגרים את המכונה. ואז מה שלא הרבה אנשים יודעים, כי זה סגור, ברגע שהמכונה מגיעה לשלב שבו היא רוצה לשים את המרכך כביסה, היא ממלאת את התא הזה עוד, ועוד, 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 ועוד. ברגע שזה עובר גבול מסוים, זה נשפך וכל התא מתרוקן. אנחנו נבנה היום משהו כזה. אז מה שצריך בשביל הניסוי הזה זה קשית שתייה מתקפלת וכוס פלסטיק. בבקשה, תגזור לי במרכז הכוס עיגול בדיוק בקוטר של הקשית, אולי טיפה יותר קטנה. מצוין. אנחנו נכניס את הקשית מבפנים, מהחלק הישר, חלק שרחוק מהכיפוף, פנימה. ואת הכיפוף נכופף ככה, כדי שנקבל דבר כזה. ועכשיו, בבקשה תכין לי נקניק מפלסטלינה. אוקיי. כמובן, תחממו קצת הפלסטלינה שהיא תהיה רכה. יופי. עכשיו אנחנו רוצים לאטום עם הפלסטלינה את החלק התחתון של הכוס שנמצא מסביב לקשית. אני אשים פלסטלינה כאן. אופה. וללחוץ חזק כדי שזה יאטום טוב, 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 טוב. שלא יזלו מכאן מים. קיבלנו כאן סיפון, בשנייה שנתחיל למלא את הכוס מים, המים יתחילו להיכנס דרך הקשית הזאת ולעלות, לעלות, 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 לעלות. הם יהיו באותו גובה כמו פני המים בגלל חוק כלים שלובים. ברגע שהם יגיעו לעיכול, הם יתחילו להימזג, ואז בגלל עיקרון הסיפון, כאן יש עמוד מים הרבה יותר, שמגיע גובה הרבה יותר נמוך, או עמוד מים הרבה יותר ארוך מעמוד מים כאן, וכל המים יישאבו. מלא את המים ותעצור לפני הסוף. לא נורא שטיפ-טיפה מטפטף. עוד, עוד, עוד. תראו מה יקרה ברגע שהוא יעבור את הכיפוף. זו ככה הרבה. עוד, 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 עוד. כוס מתרוקנת מעצמה בדיוק כמו המחל של מייבש הכביסה. לכוס הזאת קוראים כוס של פיתגורס, והאמונה היא שבנו אותה נגד אנשים גרגרנים. זאת אומרת, אנשים שממלאים את הכוס שלהם יותר מדי. אם הם ממלאים את הכוס בסדר, עד גובה מסוים זה בסדר, הכוס לא נשפכת. ברגע שהם גרגרנים ורוצים יותר ממה שצריך, מלאים את זה עד לכאן, הכוס נשפכת ומתרוקנת.